בתחילת השבוע הבת שלי הייתה לקראת טיול שנתי, וככה הייתה מאוד מאוד סוערת לקראת זה, מאוד מאוד פחדה מה יקרה שם, איך היא תסתדר עם החברות שלה, איך היא תרגיש. ומה שהיה מדהים זה שגם היא וגם אני הסכמנו לעבור דרך השער הזה, דרך השער של הפחד הזה, ולהיות בו ולהקשיב לו ולא להיבהל ממנו, וממש לתת לו מקום להיות. ומה שהיה מאוד מאוד מרגש לראות שאחרי איזה שעה, שעתיים שהיינו בתוכו והרגשנו אותו, וגם מבחינתי שחררתי לגמרי את העניין הזה של הטיולים, שאם היא תרצה לא לצאת זה בסדר, ושכל האפשרויות פתוחות. וגם הבאנו את האיש שלי שהביא את ההומור וזוויות אחרות לתוך השיח, ואז היא אמרה אני יוצאת. וזה ככה מאוד מאוד ריגש אותי, היכולת הזאת לעבור דרך הפחד ולהוליד סיפור חדש. ואני מרגישה שזאת הבשורה שלנו כרגע. אני מרגישה על עצמי את הרגע הזה שכל פעם שמשהו חדש אני מביאה אותו לעולם, אני עוברת דרך השער של הפחד, עוד איזשהו שער כזה, של השער הזה של וואי, אף אחד לא יוצא, וואי, זה לא אמיתי, וואי, זה לא קורה, המון פחדים, ומין כזאת כמו ילדה קטנה שמגיעה, וכזה אני כן מחבקת את הילדה הזאת, ואומרת לך, ואומרת לי, את יכולה, יש לך דבר גדול להביא, יש לך בשורה מדהימה, ותספרי סיפור חדש. וזה מה שאנחנו הולכות לעשות בריטריט של הבת חורין, לספר סיפור חדש על עצמך. ממש לאפשר למשהו החדש הזה לעבור דרכו ולהוליד משהו חדש. וזה קורה דרך הגוף ודרך הריקוד ודרך התודעה ודרך לימוד ודרך מפגש משותף. חוויה מאוד מאוד מיוחדת, ואני מניחה את זה כאן בפניכם ומזמינה אתכם להצטרף.